ואז מופיעה התנהגות, ואז מופיעה שפה וכן הלאה. לכן רק בהתחלה. הבעיה הגדולה שלכם היא שמשפחה, אתם אומרים, כן, כן, הוא סובל מדמנציה או אלצהיימר או משהו. רוב המשפחות לא ידעו להגיד לכם, יש לו לוי בודי, יש לו פרונטו-טמפורל, לא ידעו. יגידו, אלצהיימר או דמנציה. עכשיו, למה אני אמרתי שלבחור הזה, דוד, אין אלצהיימר? מכיוון ששוב, אין לו את המשקעים האלה, החלבונים במוח. הוא, מה היה לו? היה לו דום לב, היה לו דום לב, לא קיבל חמצן למוח, לא קיבל חמצן למוח, התאים במוח מתו. אז יש לו דמנציה כזאת כללית, אין שם, אולי וסקולרי אפשר לקרוא לדמנציה הזאת. בסדר? אז השם הנכון של מה שיש לו זה דמנציה, זה לא אלצהיימר. זה מאוד חשוב העניין הזה, היה לנו עכשיו מקרה בטבעון. האישה או הקרובים, הם תמיד נוסעים לגונן על הנהדר. לא נעים להם. בכלל, אלצהיימר נתפס אחרת לחלוטין מדמנציה. מה שאלצהיימר? אלצהיימר זה שבן אדם רואה את קרה. לא, פרקינסון זה שבן אדם רואה. רגע. אוקיי. אני אומר, מבחינת איך שנתפס, דמנציה זה משהו כזה מרוכח כזה. כליל. כן, הרי כל המדינה יש לה בעיות דמנטיות. כן, וזה הוא גם כדמנטי. ואז אני ישבתי איתה בהתחלה, ואז ישבתי איתה בסוף.